שמעתי ברדיו שפלוגות הסער חוסמות את הכבישים. תמיד התייחסתי אל הערים האלה כמו אל חברים שלי שעומדים שם ומגינים עלינו. עכשיו הם הפכו להיות האויבים שלנו. הערים אינם אויבים שלנו. כמו שכתוב בתנ"ך, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי. גאורג, אני מכירה את ההר הזה. כשנעבור אותו נהיה בשוויץ. כן, אבל הילדים... הילדים יודעים לטפס בהרים, אני לימדתי אותם. האל יהיה בעזריכם, ילדיי. אם כך, קדימה. קדימה, ילדים. בואו נצא לדרך. לכל...